רק תנסה לרדת. וואלה, מעניין, עוד אחד. זיקוקים. הנה עוד אחד. באמא שלי, הלך סורוקה, באמא שלי. הנה עוד אחד. די, דניאל. יואו, סורוקה. יואו, באמא שלי. יא. יואו, כוכב נופל, כוכב נופל. די כבר, דניאל. באמא שלי, שיט, זה לא כוכב נופל. דניאל. כל הגג בוער. או איזשהו משהו נופל איכשהו על הקבה או שלא יודע מה. יש לכיוון אילת בקיצור. הולך לכיוון אילת, לא רואים מאחורי הבניין. יורד. הנה, ירות. נראה לי, בוא נראה. לא, וואו, פספסו. הנה עוד 2 יורדים. עוד 2, כן. כן, זה היה רסיסים. אחי, אבל לאן הוא יוצא? לאן הוא יוצא? לא, הנה. אולי זה בים? או שזה פצצת, לא, זה רסיס, כן, זה רסיס. בטח קדמון בלבנון שהם יפוצצו להם בבוקר. זה בים. זיהו אותו למעלה פיל הזקה, אחי. הנה, תראה, יאללה. הספינות? הנה 6. מה זה? אתה יודע שיכול להיות שריפה בים עכשיו, בלגן, אנחנו שוכרים. נראה לי פגע בספינה. לא יודע, אתה תראה אש פתאום. וואו, תשמע, איזה בומים, מחושילים. מה זה?